הגענו לסימן קע"א, שלא לנהוג ביזיון באוכלים. אנחנו נשתדל ללמוד שני סימנים היום, קע"א וקע"ב. הסימן הזה הוא מבוסס על דין תורה. הדין תורה הוא שאסור להשחית, האיסור מן התורה שבל תשחית. אנחנו רואים את האיסור הזה בתורה כשצבא מנסה לתפוס עיר, אסור להשחית עצם האכל. מכאן אנחנו רואים איסור דאורייתא להשחית דברים שיש בהם תועלת. בלחם יש עוד איסור נוסף שצריך לכבד את הלחם, שהוא מקור המזון האנושי. ושני הדברים האלה אנחנו נראה בסימן הזה. עושה אדם צורכיו בפת, צורכיו בפת, יותר נכון, צורכיו בפת, והנה מידי דלא ממיס בה, אבל מידי דממיס בה לא. מחלוקת בגמרא אם מותר לעשות עם הלחם משהו אחר חוץ מלאכול אותו. כגון להרים ספר, לספר, לשים את הספר על הלחם, כדי שהוא בגובה יותר נוח. אז יש מחלוקת בגמרא, הלכה כשמואל, שזה דעתו, עושה אדם צורכיו בפת, במלך. אבל בתנאי זה לא ממאיס, שהוא לא גורם שהלחם מתקלקל. אבל מי זה ממאיס במה שמתקלקל? לא, זה אסור. כי אז יש איסור דאורייתא של בל תשחית. הילכה, אם מניחים עליו בשחי, אסור להשאיר עליו בשחי, כי אז נוזל וזה מקלקל את הלחם. ואין מעבירים עליו כוס מלא, כי אולי יישפך, וזה יבטל את הלחם. ואין סומכים בו הקערה, אם היא מלא הדבר, שאם ייפול על הפת, יימאס. אבל פי שאמרנו, אדם עושה צורכיו בפת, לדוגמה אמרנו זה לשים קערה על הלחם, אז אם בקערה הזאת יש פירות, יש ירקות, יש דברים שאם ייפלו על הלחם, לא יקלקלו את הלחם. אבל אם יש על זה מרק או יין או דברים כאלה, ייפלו הלחם ויקלקלו את הלחם, אסור. ואין לוטלים הידיים ביין. עכשיו זה דין אחר, סיימנו עם הפת, אחר כך נחזור ללחם עוד מעט. ואין נוטלים הידיים ביין, בין חי ובין מזוג, אפילו נטילה שאין הצורך אכילה. זאת אומרת שאסור לטול ידיים ביין, כי אתה מקלקל את היין. כי זה לא רק בעיה דתית שצריך מים לנטילת ידיים, אלא זה יש בזה בעיה של בעל תשחית. אסור להשתמש ביין לדברים כאלה. ואין זורקין הפת משום ביזיון אוכלין. זה עוד דין אחר. זה אפילו אם הלחם לא מתקלקל. מה שאמרנו בהקדמה, שבלחם יש איסור נוסף שלא לבזות אותו. אז יש בגמרא רבנן שסברו שאפילו להשתמש בזה כדי להרים את הצלחת, זה אסור, להלכה זה מותר. אבל לזרוק, יש בזה ביזיון גדול יותר, וזה אסור דווקא עם לחם. מאכלים אחרים שלא מתקלקלים, מותר לזרוק אותם. אז זה אנחנו פה, זה מה שאנחנו רואים פה. ואין זורקין הפת משום ביזיון אוכלין. וכשם שאין זורקין את הפת, אז כשם וכך, זה לא אותם הדינים. אלא כמו שיש דין איסור בלחם, יש גם איסור בדברים אחרים. אבל ההגדרה היא לא אותו הגדרה. בלחם האיסור לזרוק את הלחם, ואפילו אם זה לא מתקלקל. אבל בדברים אחרים, כך אין זורקין אוכלים הנמאסים על ידי זריקה. אבל מידי דלא ממאיס, מה שלא מתקלקל, כגון אגוזים ורימונים וחבושים, שרי זה מותר. אם כן, דין חשוב, הבית, יש שולחן גדול, ברוך השם, הרבה ילדים, הרבה אורחים, אז אסור לזרוק את הלחם, על הבית לזרוק את הלחם לאנשים. אסור. צריך להניח את הלחם, או להעביר את הלחם, לזרוק את הלחם, אפילו אין חשש שיתקלקל, זה אסור. דברים אחרים, לזרוק תפוז, לזרוק
תפוז לחבר שלך נמצא קצת רחוק, אתה זורק לי את התפוז, זה מותר. גם לא, גם לא אי אפשר להביא בידיים, נכון? מה? להביא את הרחם בידיים. זה דין אחר, זה דין אחר, בגלל שזה מן הגבלים, משהו. אבל זה ודאי לא איסור באותו רמה כמו איסור בל תשחית. זה יותר מנהג. הייתי באיזה מקום כן זרקו. מה? הייתי באיזה מקום, מנסה לזכר שהוא זרק. לא, אנשים זוכרים את הלכת. כך, מוסד חד. בישיבה ככה, לא בישיבה שלנו, בישיבה אחרת שאני הייתי. כן. זה משהו שמשמח. כן, אבל זה אסור. שולחן ערוך. דין מפורש בשולחן ערוך. תראה כמה חשוב ללמוד שולחן ערוך. כמה הלכות חשובות אנחנו לומדים פה. ושאנחנו לומדים הלכות. עכשיו, לא יושב אדם על קופה מלאה תאנים וגרוגרות, אבל יושב הוא על עיגול של דבלה ועל קופה מלאה קטניות. יש שקית עם אוכל בפנים. אז אם זה קחתון או משהו, קופסה חזקה, שאתה יושב על זה וזה לא דורס את האוכל, זה ודאי מותר. אבל אם זה משהו כמו פלסטיק, או ככה זה המעטפת הזה, אם אתה יושב על זה, זה יכול להיות שזה יגרום לקלקל את הפירות, אז זה אסור. אבל אם זה סוג של פירות כמו קטניות שלא מתקלקלים, אז מותר. אז זה מה שכתוב פה. וישב אדם על קופה מלאה תאנים וגרוגרות, ערב טוב. אבל יושב על עיגול של דבלה ועל קופה מלאה קטניות. הדברים האלה לא מתקלקלים כשיושבים עליהם. מה? עיגול של דבלה זה לא מתקלקל? כנראה איך שהיו עושים אז את העיגולי דבלה, עיגולי דבלה הם כבר היו מאוד, הם היו מדובקים ביחד. זה היה, אז זה מדבק אותם עוד קצת. זה לא, הם לא טריים. כן, זה כן, אבל. הם לא טריים. לכן, ישיב עליהם לא מקלקל את התא. שוב אנחנו רואים את אותו עיקרון, שרק בלחם יש איסור לזרוק, ובלחם יש היתר להשתמש בו כדי להחזיק משהו אם זה לא דרך ביזיון, וגם בכל המאכלים. אם זה לא מקלקל אותם, מותר. מקלקל אותם, אסור. זה שאצלנו הקפידו לא לשים שום דבר על הלחם. אפילו לא לשים ספר על הלחם, שום דבר לא לשים על הלחם. מאוד הקפידו, צריך כשהייתי קנה. מאוד הקפידו. כנראה זו השיטה השנייה בגמרא. יש שיטה, בגמרא יש שתי שיטות. יש מחלוקת גדולה בראשונים. אם הלכה כשמואל או לא כשמואל. שמואל מתיר לעשות כל צורכה בפת, אבל הרבה ראשונים עוזרים את זה. וייתכן שחושבים שדעת הרמב״ם היא לאסור. אז יסביר שהתימנים מחמירים בזה. לא עושים שום דבר על הלחם. כן, יש פה דעה בדבר, ממש. זה שעשית כיסית בליל שבת על הלחם, זהו, זה הדבר היחידי. כן, זה לכבוד הלחם, הכיסו. מותר לאכול דייסה בפת במקום כף, והוא שיאכל הפת אחר כך. משתמש בלחם כמו כף כמו כפית. למרוח את האוכל, אם אתה אוכל את הלחם, זה מותר. אבל אם זה רק כדי לנקות את הצלחת ולאכול את האוכל בלי לאכול את הלחם, אז זה אסור. אז מותר לאכול דייסה בפת, במקום כף, והוא שיאכל הפת אחר כך. בדקדקים יש מחמירים יותר, לא רק שאוכל את הפת אחר כך, הוא צריך גם לאכול את הפת ביחד. הדקדקים אוכלים בכל פעם שמכניסים לתוך פיהם מעט מן הפת עם הדייסה. והנשאר מן הפת אחר כך אוכלים אותו. כי אם לא יאכלו שאר הפת, יש בזה בל תשחית, וזה גם מגיד את האנשים, כמו שראינו בסימון הקודם, להשאיר לחם שנשקו בו. זה אסור משום בל תשקצו, לא להגיד לאנשים. עכשיו, מאוד מאוד מעניין סימדלת. האם מותר לעשות כל מיני דברים לשמח חתן וכלה עם אוכל?
יש בזה גם כן מחלוקת גדולה בראשונים. האיסור בעל תשחית יש לו את המגבלות שלו. זה ודאי מותר להשחית אם זה לצור. נגיד יש פרדס, יש שם עצים, רוצים לבנות בית. אז מותר להוציא את העצים כדי לבנות את הבית. את האיסור בעל תשחית זה האיסור להשחית בלי סיבה. אבל אם יש סיבה, מותר. מותר. אז עכשיו השאלה היא, כמו חוק, אנשים אנחנו עושים לפני פסח בדיקת חמץ, מבארים את החמץ, בעל תשחית, זה לא בעל תשחית, זה מצווה לבאר את החמץ. ברגע שזה מצווה, אין בזה בעל תשחית. וכן, יש שם רואה מנהג, כשיש חתן וקלה, ישפוך יין, זה לא רוצה יין. האם זה מותר או אסור? האם אנחנו אומרים, זה לצורך שמחה, לשמח חתן וקלה, וזה מותר? אומרים, לא, זה עיבוד, זה לא נקרא צורך. זה לא כמו שאתה חותך עץ, אתה מוציא עץ כי אתה רוצה לבנות במקום הזה. או שהעץ צומח בצורה כזאת, שנותנת מכה למי שעובר. אז ודאי, זה מותר לכרות אותו. אבל פה, זה, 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 זה מן הקשטות. השולחן ערוך פוסק לחומרה, ממשיך עם יין בצינורות לפני חתן וקלה, והוא שיקבלנו בכלי בפי הצינור. היה איזה צינור ככה חצי פתוח, היו מעבירים יין, אז היה זה גם עושה אורח טוב, וזה היה נראה נחמד מאוד, יש פה עושר וכו', אבל היה צריך לקבל את היין אחר כך בסוף הצינור, לקבל את היין וזה כלי, כדי שלא ילך לאיבוד ושיוכלו לשתות אותו. וזורקים לפניהם כליות ואגוזים בימות החמה, שאינו נמאסים, זה קיץ. אפשר לזרוק כליות ואגוזים, כי הם לא מתקלקלים. אבל לא בימות הגשמים, מפני שנמאסים. אבל לא גלוקסקאות לעולם, ולחם וחלות ודברים כאלה. אסור לזרוק, תמיד אסור לזרוק. אז מה עם הסוכריות שזורקים בבתי כנסת? זה מותר, כי הם לא מתקלקלים. והילדים רצים ולוקחים אותם. אם כן, זה נהפך, זה לשמחה, ואין בזה בעל תשחית. כמו הדשים שסורקים בתשעה באב. מה זורקים בתשעה באב? בחב"ד סורקים דשים או... אם זה לא מתקלקל, מותר. אם זה מתקלקל, אסור. אני הייתי בזה, שבת חתן, זרקו סוכריות, מישהו שם השתולל, אסור, אסור. צעק שאסור, אוי ובוי. אז האמת היא שזה מותר. מותר לזרוק סוכריות אם הם לא מתקלקלים. אם זה סוכריות שמתקלקלים או שדורכים עליהם, אז זה אסור. אבל אם זה כמו שזה, זה שמחה. אנחנו רואים, זה מנהגים עתיקים מאוד לעשות את הדברים האלו. תראו, יש הרבה שלא אוהבים את המנהג שזורקים סוכריות כשיש בר מצווה. לא, זה הכי יפה. אומרים שזה לא מכובד בבית הכנסת וכו'. ואני מתנגד לבטל את המנהג הזה. אגיד לכם למה. בזכות זה הילדים באים לבית הכנסת. זה כמו המנהג לעשות רעש בפורים. אני מאוד לא אוהב את זה, לי זה משגע אותי את השכל. אבל הרמ"א כתב שלכל מנהג יש יסוד. ואין למהר לבטל מנהגים. ובאמת, אני ראיתי גם אנשים שכל השנה לא דורכים בבית הכנסת, באים בליל הפורים. אז תגיד, אנחנו לא רוצים את זה. לא, זה מחבר אותה למקום. סודרה. צריך כמובן שלא להגזים בדבר הזה, כמובן. אבל אני לא בעד לאסור לגמרי. יש בבתי כנסת היום שביטלו לגמרי. הם ביטלו לגמרי בגלל שהרעש שהיה עבר כל פרופורציות. זה עבר כל פרופורציות, זה לא יצאו ידי חובת הקריאה. זה כל כך הרבה רעש, אז זה נהפך לזה שושוק, ולא שומעים שום דבר. אז לא יוצאים ידי חובה, צריכים, חייבים לשמוע כל מילה ומילה. אבל אם מצליחים לשמור משהו באמצע,
אלה שכן עושים את הרעש, אבל אנשים יודעים לעצור אחרי כמה שניות כדי לשמוע את המשך אחרי, אז זה יותר טוב. כי המנהגים האלה יש להם יסוד, זה לא סתם, זה לא סתם של עולם. אצלנו רק היום שבפסוק ויתלו את המן, שמיים מרעישים, כל המנים לא מדברים, שקט, רק בפסוק הזה, גומרים להרעיש משהו, רק בפסוק הזה, ויתלו את המן. כן, בגלל זה בית הכנסת, עשו כמה, ארבע פעמים עשו. מה? עשו ארבע פעמים עשו. אצלכם רק ארבע פעמים? מקום אשכנסי. יפה. בני עקיבא עשינו כל... לא, אבל כשהייתי, כשאני גרתי בשילו, אז כל המן שהיה מופיע במגילה, חצי שעה. ככה הכי טוב. ואז הקריאת מגילה היה שעתיים וחצי. זה גם, זה לא דיימו. אבל שם לא הייתה בעיה, ולמה זה לא היה עצום, זה היה נדחה כזה, זה בחמישה עשר, אז לא היה אחרי עצום, אז אין להם בעיה. אז זהו, אז זה ככה. אז אם כן, המנהגים האלה הם מותרים, בתנאי שאין פה קלקול של אוכל, אם יש קלקול של אוכל, יש בזה איסור בל תשחית. עם כל זה, המנהג אשכנז, לשבור צלחת בעיר רוסית. יש מנהג כזה. אז זה לא צריכים לתת את המנהג הזה. כי זה נקרא מנהג, זה מנהג עתיק, כן? וזה כדי לזכור את, את החורבן. את חורבן לירושלים, אז יש לזה סיבה, אז אין בל תשחית. כשיש סיבה... מה שאומרים את הכוס. מה? כמו שסוברים את הכוס בחתונה, אותו דבר. אין בזה איסור בל תשחית. אבל הצלחת זה לא משהו שאנחנו אוכלים. מה? הצלחת אנחנו לא אוכלים. לא, איסור בל תשחית זה לא רק באוכל. זה בכל דבר. אסור להשחית את הדברים. יש לך מחברת יפה. טוב, שלוש דפים, שלושה דפים, זהו, נעבור למחברת אחרת, נזרוק את זה לאשפה. אני דווקא שמעתי בחלק מהתימני, בחופה, לא שוברים כוס, לוקחים נורה שרופה. זה שמעתי. למה זה היה? זה קרצנות. אז זכוכית היה דבר יקר מאוד. יקר מאוד. אז כשזה שוב את הקוש מבחינה זכוכית, היו כאילו נורא שרופה. רק תימנים. כן, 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 לא. לא רק תימנים. לא, אצלנו שוברים כוס, אבל אצל הדרדיים. הדרדיים. דרדיים זה דור דעה. אלה שהם חכם יותר בכולם. עם אותו מובנה אפשר להגיד שגם מי שלוקח איסי טישו צריך לקחת לפי מה שהוא משתמש, אותו דבר עם המגבות, הכל. ודאי. מגבות, לפעמים אני רואה ככה, יש להם מגבות נייר בישיבה. אז אנחנו לא רוצים לשים מגבות בד, בגלל היגיינה, כי זה מעביר מחלות. אני רואה אנשים שלוקחים, לא יודע מה, מטר, צריכים לנגב ידיים, לקח קצת. לא, כי אתה לוקח אחד ויוצאים חמש. לא, לא, זה, עושים את זה בכוונה בדרך כלל, אני רואה את זה. הם לא מבינים שיש בזה בל תשחית, אני חושב שזה, כי זה ודאי לא, זה עשוי כדי שיקחו קצת מה שצריך, אבל לא מה שיותר מה שצריך. זה עליות גדולות הנערות האלה. מה? זה תקציב... אלפי שקלים. אלפי שקלים. אז כל מה שאנחנו משתמשים בלי צורך זה בל תשחית. נכון. כן. החשמל, הכל. הכל. כן. לבזבז דברים זה איסור. זה איסור, נכון? אז זורקים חיטים לפני חתנים, סעיף ה', צריך להיזהר שלא יזרקו אלא במקום נקי, וגם יכבדו אותם משם כדי שלא ידרסו עליהם. אז המנהגים האלה עתיקים, הבעיות, אותן הבעיות, מה שהיה לפני 500 שנה בזמן הבית יוסף, זה הבעיות שיש לנו היום, שום דבר במהות לא השתנה. גם מלחמת ששת הימים שהצבא נכנס לכאן לישוב, לכפרים, אז היו ערבים זורקים עליהם אורז, אורז, משהו כזה. כן. שהם שמחו שהצבא נכנס. נכנס, כן. אין זוכר את זה. סימן תקופה אין בית. מי שהכניס אותין ומשכין לפיו ולא ברכה. אז יש איסור ליהנות מעולם הזה ולא ברכה. להלכה,
הברכת הנהנין, הברכה לפני האוכל, היא מדרבנן, היא לא מן התורה. אבל יש סוברים שהיא מן התורה. זה צריך לדעת שיש פוסקים שסוברים ככה. זה לא להלכה. להלכה נפסק שהברכות לפני האוכל הן דרבנן. רק הברכה, ברכת המזון, אחרי האוכל היא מן התורה. כי בגמרא כתוב ככה, אם אחרי המזון, הגמרא שואלת, מאיפה אנחנו יודעים שצריך לברך לפני המזון? הגמרא נותנת כמה תשובות. אחת התשובות היא קל וחומר. אם אחרי המזון מברך, לפני המזון, כל שכן. אם אתה אומר תודה, כל שכן זה צריך להגיד, בבקשה. לכאורה קל וחומר, זה לימוד גמור, זה כמו דאורייתא. זה דבר אחד. דבר שני, הגמרא אומרת סברה. אסור ליהנות בעולם הזה ולא ברכה. כל הנהנה מעולם הזה ולא ברכה כאילו מעל. אז גם אפשר להגיד, זה סברה, סברה זה דין תורה. ולכן יש ראשונים שסוברים שהאיסור לאכול בלי ברכה הוא איסור דאורייתא. להלכה זה לא ככה, זה איסור דרבנן. אבל דעה הזו מראה לנו עד כמה חמור לאכול בלי ברכה. מה אומרת שכמו גוזל את השם, את המקום וכנסת ישראל. אתם רואים בזה חטא גדול מאוד. אז מה קורה? שכח והכניס משקי לתוך פי ולא ברכה. מה לעשות? אז יש לנו שלוש מציאויות. אז אם זה משקי, משקי אתה לא יכול לפלוט, כי אחר כך אי אפשר לשתות מחדש. אז בול און. ואינו מברך עליהם ברכה ראשונה. הפסיד את הברכה הראשונה. זהו דעתו של מרן. בראשונים יש מחלוקת גדולה. גם בהבנת שיטת הרמב״ם, מחלוקת גדולה. הרמב״ם כותב שהוא בולע או מברך אחריה. ואז יש אומרים, מה זה מברך אחריה? זה ברכה אחרונה, וברכה ראשונה לא עושה. יש אומרים לא, ברכה ברך אחריה, זה ודאי לא ברכה אחרונה, בטוח שזה לעשות ברכה אחרונה. אם כן, הכוונה שצריך לעשות את הברכה הראשונה. אז זה באמת מחלוקת. מה, למה לא לעשות את הברכה אחרי שבלה? כי כלל גדול בינינו, כל הברכות כולן מברך עליהן, עובר לעשייתן. אבל מצד שני, היות שהוא שם לב לפני שבלה, אז הוא כבר התחייב בברכה. וסוף סוף ההנאה היא נשארת, זה נשאר האוכל בבטן שלו. אז אפשר להגיד שכבר הדברים לא לגמרי נגמרו. לכן יש פה מחלוקת גדולה. השולחן ערוך הוא פסק לכולם. ספק ברכות להקל ולא לברך אחרי שהוא בולע. זה מה שכתוב פה. שחר ויכניס משקין לתוך פיו ולא ברכה, בולען, ואינו מברך עליהם ברכה ראשונה, אבל כמובן יברך ברכה אחרונה. עכשיו, גם לפי מרן, באמת נכון לאכול עוד משהו, לשתות עוד משהו ולברך. כי סוף סוף, הראשונים, יש הרבה ראשונים שסוברים הראש, ויש אומרים שזה דעת הרמב״ם, שסוברים שצריך לעשות את הברכה הראשונה. ולכן ודאי טוב לצאת ידי חובות דעות אלו, אז לברך, איך אתה מברך לפי השיטות האחרות אסור לברך, רבינו חננאל, איך זה איזה גאון, הוא אומר שאסור לברך. אז מה צריך לעשות? הכי טוב, תברך ותשתה עוד משהו. ויש אומרים דמברך עליהן, הרמ"א הביא את הדעות שמותר לברך עליהן. ולא רק שמותר, זה ככה חייבים לעשות. וכן יראה עיקר. ומסקנת הרמ"א, שככה עיקר להלכה. עיקר להלכה לברך גם אחרי שאדם בלה. המשנה ברורה בא ומצנן לנו את ה... התלהבות בדבר הזה, הוא כותב בסעיף קטן ה' ודעת רוב הפוסקים כדי הראשונה שאינו מברך רק ברכה אחרונה אם שתו כשיעור
וכן הסכים אליהו רבה. זאת אומרת, אף על פי שהרמ"א פסק שמותר לברך, הטבע משתברורה שאין לברך. לי זה קשה, כי הרמ"א כתב וכן נראה עיקר. הוא פסק את זה בצורה מבוררת. מבוררת, אבל לפי המשנה ברורה, באמת אין לברך, כן. זה שלא נשאר לו עוד משקה, אבל אם נשאר לו, הוא רוצה להניח שאתה... ודאי, שאם יש לו עוד משקה, ודאי חייב לברך. ודאי, ודאי וודאי. זה מה שכותב הביאור הלכה. תסתכלו, ביאור הלכה, זה אין לך בספר הזה. היינו על משקים שבלה, אבל אם יש לו עוד לשתות, בוודאי חייב לברך. רק לכתחילה נכון לחוש לדעת הרייבט שובה ברשב"א שכתב, אם יש לו עוד משקין לשתות, לשלוט ולא, לא, יש פה עוד דעה, ואני לא רוצה להביא את הדעה הזאת. אמירו הלכה מביא עוד דעה, שהוא צריך לפלוט, מה שכי אסור ליהנות מול המזל לא ברכה, יפלוט, וזהו, יש לו עוד משהו לשתות, ישתה, אין לו עוד משהו לשתות, איבד, כן. יוצא ברכה לבטלה, איפה שולחן ערוך, אם כן בן אדם בירך? אז זו שאלה מאוד מעניינת. האם כשפסקו שיש מחלוקת הפוסקים, ופסקנו לכולם משום ספק ברכות להקל, האם זו פסיקה חריפה שמי שיברך עושה איסור, או לא? אז אני אגיד לך דבר, לדעתי בדבר הזה. בדבר שמרן פסק שלא לברר משום ספק ברכות להקל, ודאי, אנחנו קיבלנו את הפסיקה של מרן, אם לא שיש מנהג, אין לנו לברר. צריך לעשות כמו שמרן כתב. אבל במקום שמרן כתב שכן אפשר לברר, חכמים אחרונים אומרים ספק ברכות להקל ולא לברר. אז לא מברכים, אבל מי שמברך ודאי לא עובר על, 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 על איסור, כי ודאי יש לו על מי לסמוך. והדברים האלה מפורשים בבית יוסף בהלכות תפילין. יש שם בהלכות תפילין טור שמביא דעת חכמי ארץ ישראל, שכשאדם מסיר תפילין, הוא מברך אשר קיצן מצוותיו וציוונו לשמור חוקיו. למה? לשמור מה? לשמור חוקה. לשמור את החוקים של השם. למה? יש שאומרים שזה מוריד אותם לפני הלילה, כי אסור ללבוש אותם בלילה. יש שאומרים שבלילה מן התורה זה זמנם, אז זה כשהוא לובש אותם, שהוא מוציא אותם לפני שבת. מוציא אותם לפני שבת. למה מוציא אותם? כי ככה התורה ציוותה. אז ירושלמים, ארץ ישראל ומערבה היו מברכים, ככה כתוב. ועכשיו, הרב הייגאון כתב שאין לברך. אני מסביר למה אין לברך. בכל מקום כתב, המברך, לא נורא. שואל על זה הבית יוסף, למה המברך לא נורא? סוף סוף אמר שלא לברך. אז הוא נותן כמה תשובות. והמהות של כל התשובות אחת היא, שסוף סוף, ברגע שיש לך אילן גדול להתעלות עליו, אפשר להגיד שאתה עושה עבירה. כן? עכשיו, כשאני מפרש את השולחן ערוך, באמת צריך לדעת איך לעשות. אז כל הזמן יש את השאלות האלה, הם ממש הם נקלעים. אז בדרך כלל, דבר ככה. אם הסכמת האחרונים נפסוק לא כמו השולחן ערוך, אז אין לנו לברך. אי אפשר, אני חושב בדרך כלל, שהרב צודק בדרך כלל, צריך לברך. אני מזדהה עם הדעה שלו. לעשות כל החילוקים, זה לעשות תמיד תת חילוקים. אבל אם הסכמת הפוסקים, הסכמת, נגיד, רשת גדולה של הפוסקים המפורסמים שלא לברך, אנחנו נגררים אחריהם, אנחנו לא מתחילים את העולם עם עצמנו. אבל אם יש מחלוקת בפוסקים, אז אני באמת אומר לעשות כמו
מחבר. אני פה, אני כאשכנזי, נראה לי לעשות כמו הרמה. על פי שהמשנה ברורה כותב שלא לברך, אבל הרמה כתב, וכן נראה עיקר. לא לברך על מה לבנתי. על אם הוא בלע את המשקה, ואין לו משקה אחר. לברך מיד. ככה הוא כותב. ויש הרבה ראשונים שסוברים ככה. ופשט דברי הרמב״ם, זה גם שהוא סובר ככה. אדם מעיין בלשון הרמב״ם, בית יוסף עצמו אומר, פשט לשון הרמב״ם, שהוא צריך לברך, הוא ברך לאחריו. זה ודאי שלא מדבר על ברכה אחרונה, זה לא חידוש. ככה כותב בית יוסף. טוב, סוף סוף הוא כותב להלכה, יש ספק בעולת הרמב״ם, כי יש מי שפירש אחרת, ויש מחלוקת הפוסקים, אז הוא אמר, בספק לא לברך. אבל הרמ"א, שפסק לברך, הוא כתב וכן נראה עיקר, אז למה שלא נברך? ראיתי בבית הכנסת האשכנזי, אבל זה באמת, זה שתי גישות בהלכה בדבר הזה. אבחן קנטל, הרב של האשכנזים, מישהו שאל אותו, אם אפשר לברך על נרות חנוכה בשדה תעופה. הוא כתב, הוא אמר לו שכן. ככה כתוב באחד מהרב זילבר, אני חושב, בספר עוז נדברו, ככה הוא פסק. מה, לא הבאתי את השאלה. בשדה התעופה לברך על נרות חנוכה, מה רעיון, מה הבעיה עם זה? לספרדים יותר קשה. בגלל, האמת היא שגם לספרדים אפשרי לפי דעתי, אבל יותר קשה. בגלל שהדין הוא לדליק בבית, נר איש וביתו. אז לא מדליקים נר חנוכה, זה לא כמו שאתה יכול לאכול מצה, לא משנה איפה אתה נמצא. נר חנוכה יש עניין להדליק את זה בפני הבית. אחר כך הוא חזר בו. למה? כי אחד מהבעלי בית, אם אתה ראית את הנבה שלו, הביא לו הרבה פוסקים אשכנזים שאומרים, שלא לברר, בגלל הספק שיש, אומרים, שצריך להדליק דווקא בבית. אז אני חושב שאף על פי שבאמת יש אחרונים שסוברים ככה, פשט דברי הרמ"א מאוד ברור, הרמ"א כותב שאדם יכול להדליק, אם אין יהודי שמדליק יכול להדליק בכל מקום, אפילו יש מי שמדליק, יכול גם הוא להדליק. ויהודים אשכנזים מדליקים גם בבתים של אנשים אחרים. אז נכון שיש חולקים, אבל אנחנו יכולים לפסוק כפשט הרמ"א. אין לי בעיה עם זה. אבל, מה? הרמ"א אומר שהרמ"א בפירוש הרמ"א, אפשר לברך בכל מקום. זה לא בית שלך, בית של מישהו אחר. אבל הבית מברך, אתה גם יכול להדליק או לברך. מה עם בית מלון? אותו דבר. אז מלון זה יותר קל, כי זה כמו הבית שלך, לאותו יום. סופה זה בית. מה? סופה תעופה זה בית. לוודאי שזה לא בית. לכן אלו שאומרים שלא לברך, אבל בגלל שזה לא בית. זה בדיוק הסיבה. זה ארעי, אתה שם חצי שעה. אתה כמה אתה זמן בשדה תעופה? זמן המתנה, זמן קטן מאוד. חצי שעה, שעה. זה מה שבן אדם נמצא בשדה תעופה, לא בא לבית. אבל אז אני פה רואה את שתי הגישות במהלכה. פה אני צריך לראות, אני בטוח שיש אחרונים שפסקו שכן לברך, ואם זו דעת הרמ"א, אני אומר שצריכים לפסוק אשכנזים כדברי המחבר, ספרדים כדברי המחבר, ואשכנזים כדברי הרמ"א, רק אם יש הסכמה של אחרונים לחלוק עליהם, אז לא לעשות כמו שהם כתבו. אבל אם המחלוקת היא, יש עדיין מחלוקת בדבר, אז אנחנו סומכים על זה. אז זה מאוד קשה, זה צריך להחליט איזשהו דרך, כי השאלות האלה, צריכים כל זה להגיד לאנשים מה לעשות, אין? למעשה. למעשה. אי אפשר להגיד, זה מחלוקת, אין? אז יש דרך, כל מקום שיש מחלוקת, אל תברך משום ספק. אני לא כל כך אוהב את זה, לבסוף לא נברר שום ברכות, כן. רב, שאלה לפי מתחלבה שדיברנו, כדי, אם אני מקווה לנה צריך לברך.
אני מקבל הנאה, אני צריך לברך. כן. אנחנו אומרים בצורך בריאותי אני צריך לאכול טרף. גם צריך לברך או לא? מה? לצורך בריאותי. לא, לא, באמת, אני שואל. אני חושב שכן. אפילו אם שחסיל או דברים. אני חושב שכן, אבל זו שאלה מעניינת, כדאי לבדוק אותה, אני לא בטוח. זה לא אותו דבר כמו שאדם שחייב לאכול ואוכל ביום כיפור. כן, אתה מברך? כן. קצת שוני בגלל שהמהות אסור, אבל נראה... שלא סתירה לברך על משהו טרף או... לא, זה משהו... אני הבנתי את השאלה, שאלה טובה. אני חושב שכן, אני לא בטוח, צריך לעיין בספרים. בסדר? תודה. שכח והכניס אוכלי לתוך פיו ולא ברכה, אם הוא דבר שאינו נמאס, אם יפלטנו, יפלטנו ויברך עליו. אם הוא דבר שנמאס, מסלקו לצד אחר, הוא מברך. באוכל אפשר לשים את האוכל בקצת אחד של הפה. אז אם אפשר להוציא אותו מהפה או לברך, הכי טוב. אי אפשר, שם את זה בצד אחד של הפה, הוא מברך. אבל אם אפשר להפליט, יותר טוב, כי צריך לברך את השם בצורה מכובדת. אין לא פיו, תשבחות, ולא שהפה עם אוכל. אבל את... יש אדם שזה יכול לפחות להוציא את האוכל, לברך ולהחזיר, אבל יש כאלה ש... כן, מי שנמאס להם, הוא יעשה כמו שכתוב פה, לשים את זה בקצה, כן? ודאי. עכשיו עד כאן, ואז אנחנו נעשה קצת...